היי חברים, היום אני עומדת ללמד חברה שלי איך משחקים עם גולף. אני לא אתחיל ללמד. איפה כולם? אין אף אחד. יכולתי את זה רק תרגיל כזה. לא, אבל אמור להיות בו תרגיל עם רובוטים שהורגים. הנה. בואי יוצא מזה כזה משעמם. חי קרב. עוד קצת להתקרב. הבנת ככה הורגים. הנה עוד הגיע. אין לי זה. יש לו רק ככה. רגע, לא. שנייה, חכי שנייה. נעלמת יבוא. הנה גדול הזה. לכי לשם. כאן. לכי לשם. סיימתי. לא אפשר להיכנס. מה? של. איריס. איפה זה? הנה. שוב. מה עושים? נראה לי. מדינה. זהו. חשבתי שוב, זהו. מה כתוב כאן? אם את רוצה, כאילו, נראה לי כן. מה, זה אחד נגד הרבה? זה לא פייר, באמת. נכון זה לא פייר? מה? זה דמות די גרועה, אבל היא היחידה שיש לי על ההתחלה. זאת הבעיה. הנה, כתוב כאן על העירים. בוט? קוראים לו בוט? מה זה בוט? מה זה בוט? מה זה בוט? יש. זה שלי נגד שלי, זה קצת מצחיק. יש כאן מישהו. אוי, יש כאן עוד מישהו שקוראים לו בוט. דקה, אני חייבת לתפוס אותו מהר. נו, באמת. אוי, גילה. אוי, לא. שלא נראה אותך. לכי לתוך. הצלחתי. את יכולה ללכת לתוך. קרב מכריע. טוב. הנה. לכי לתוך זה. יש. יו. דקה, הצלחתי? ניצחתי. יש. לא, בא לי משהו. אוי, יש לי קרב מכריע. זוג. דקה, אין לי זוג. כן. מה זה סולו? לא יודעת. מה זה הדבר הזה? יודעת. קרב מכריע אמרו, אז בטח זה קרב. 2 נגד... לא אכפת לי אם אני אפסיד או אנצח. פשוט לא. די, לא חשבתי שדרם. חשבתי סתם לקחת יהלומים, זהו. להקים אותם. אוי, יש כאן משהו. פוקו, אתה פוגד בי בוק? יאללה. אתה מסוגל. הוא בכלל לא מהארץ שלנו. הוא לא ישראלי. אנחנו מדברים עליו אם הוא לא ישראלי. אנחנו בכלל מעודדים אותו, הוא לא ישראלי. אבל הוא בקבוצה שלנו. אבל הוא לא ישראלי. אז מה? את רוצה לעודד מישהו לא ישראלי? כאילו, מה זה משנה?
הוא לא ישראלי, אתה איתנו, אבל די, חכה, אתה לא ישראלי. לא, אל תזריקי אותו. בלעדיו לא ננצח, את יודעת את זה. אל תהרגו אותו. כאילו, כן, אבל אם זה היה במציאות, כן הייתי רוצה. כאילו, הבנת? במציאות כן. כן, אבל לא עכשיו. נכון, עכשיו לא, כי לא אכפת לי. סתם בן אדם שמשחקים בולסר. הנה אתה, אני ארוג אותך. בדמות שלי יש לי אותה. לא הרבה פעמים משחקת איתה, אני יותר משחקת עם שלי, כי יש לי עוד גרסה של שלי, ועם דריל, כי יש לי שתי גרסות של דריל, וגם עם נו, איך קוראים לו? אני לא זוכרת איך קוראים לו. ניצחנו? נראה לי. כן, ניצחנו. נראית כמו סבתא. זה נראה כאילו שזה הוא. יש לי רק את שלי ואני עומדת להשיג לי את ניטה. אפשר גם לנסות לשחק? אין דקה, אני צריכה... אני זוכרת את זה. איך זה מצחיק? כן. שלום, סקווידוויד. בא לי כוכב, בא לי לשחק יפה שלי. מה זה כיף לקבל כוכבים? יש לי עוד אחד? לא. חבל, רוצה עוד אחד. חברים, אפשר לחבר חברים, אבל אין לנו עוד מישהו בבית שיש לו בולסה חוץ מאבא שלי. מה זה? מה זה? נראה לי זה מישהו חנות. תוכל לקנות נראה לי. אבל... מה זה חינם? חינם? למה לא? לא נעשה ניסיון עם מישהו. אני אעשה לך עם מישהו טוב, אני אעשה לך ניסיון עם מישהו טוב. כן, מישהו מכאן. הוא טוב, תעשי איתו ניסיון. טוב. זה לא נורא, זה לא אכפת. טוב, סולו. לא יודעת מה. מה? נו טוב, הוא נראה טוב, אז בגלל זה לא אכפת לי. מה זה הכל? הנה, דקה אני אעשה לך משהו. נכון, הוא טוב. וכאילו, הוא הולך איתה, אבל אתה קוראים לך אביבה. או משהו. לא יודע. נו באמת, תרגיע אותו. הוא לא... אני מנסה. הוא באמת רוצה שלי. אז לך אליו, תרגיע אותו. לא, מה? אין לי איתך בכל זאת אף אחד. בוא נצא. אתה לא טוב. נכון, ממש לא טוב. אפילו שאתה נראה טוב, אתה גרוע. יכול להיות שמתישהו כבר תהיה טוב, אבל עכשיו הוא לא. בא לי עולם אחר, לא בא לי קרב מכריע, אבל חייבים. בוא נעשה סולו. לא, סולו זה נראה לי לבד. אז בוא נעשה זוג. מה זה הדבר הזה מאחורי? לא יודעת. מה זה הדבר הזה? לא יודעת. אפילו אני לא יודעת. כן, זה זוג. גם אני לא יודעת, מה זה סולו? אתה טוב, אבל מה שכן, בגלל שתהיה טוב. נראה לך חייבת אותה רע. תראה את לשם. יש לי אותו בטלפון שלי. ויש לי שתי גרסאות שלו. די, מעצבן לך. בוא. הוא מתעסק שם ולא בא לעזור לי, חצוף. נכון? ממש. מי לא בא לעזור לחבר?
חברה. איך קוראים לו? מישראל? הוא מנסה להרוג אותו. הנה אני. מה זה? זה לא שורף עוד איזה. כן, זה לא שורף. אוי, יש כאן משהו, זה היה תראי בזה. פופו, אתה לא בוגד, אתה בוגד? חטוף. חטוף, פופו הוא בוגד בי. הצלחנו? כן, אחד, מספר אחד. מקום 9. הקבוצה שלך מספר 1. בוא נראה אם קיבלת מישהו. קיבלתי את הגרסה השנייה של שלי. אתה רואה שזה הגרסה השנייה? יש לי אותה. יש לי אותה כבר. לא אכפת. יש לי כוכב. נדיר. נדיר. איך זה יצא לי? כאילו, יש לי אדיר, וואי. אדיר. וואי, כאילו, זה היה נדיר. נדיר במיוחד, אדיר. זה היה יכול לקפוץ לאגדי. אבל זה לא קפץ. מה? כאן אני מקבלת את ניטה. אני מקבלת את ניטה. זה טוב? כן, אני אוהבת את ניטה. יש לי אותה. מה? לא, אני עומדת להשיג אותו. דקה, בוא נראה מישהו. כן, אין לי את אל פרימו, אני צריכה להשיג את אל פרימו. טוב, בוא לי להשתמש בזה. לא בא לי ניטה. למה? בא לי שלי, את הסגנון הזה. בחירה. בחרתי. פשוט תעשי משחק. תעשי משחק. אוי, סליחה. לא נורא, זה הכניס למקום אחר. כאן רואים מהר את כל הדמויות. הנה ליאון. של קוקי יש טק שלו. קרו. ספייק. חנות. מי זה? אחותך סושי? טינה. אני לא יודע מה לבחור, את פני או את דריל. לי יש את דריל. ואין לי את פני. מה זה? כתוב כאן משהו באנגלית? כזה. נו, תעשי משחק או משהו כזה. בוא נראה, הנה. אני מאוד נכון. בא לי את כל אלה, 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 עד שנגיע כאן. נו, תעשי משהו. 10 מתוך 10. אני חושב שצריך להיות 10 שחקנים, יש 10 שחקנים. יופי. שתי שלי. שני שלי ביחד. רק כזה דבר. לא אותו גרסה. תגיד פרימו, אתה באמת פוגד בי, אני רוצה להשיג אותך. די, נו, שלי, את תרקת אותי. שזה לא הגיוני. נו, מה? לא עזרת לי, את כאילו רק פוגדת ב... איך יש לך? נכון. זה כאילו אני רואה את מישהי בקבוצה שלי, אבל אין לי בקבוצה שלי בכלל. בואו נהרוג אותך, אני תעף לי שאני אעשה אותך. אם זה ממשיך, תשחקיות. טוב. עוד מעט את חוזרת. חזרת. תודה. שנייה, אני יוזם. כאן לא יורים. איפה יש עוד? מה עוד? אביבה, מה עוד?
שונא נשים. הלו. לא, נו, מה? נו, מה? לא הפסדנו. מה? ניצחנו? לא, הפסדנו בגלל שגם היא... נכון. דירוג 2. אז בוז. זה בוז כי לא ניצחנו. כי זה לנו דירוג שני. בוא נעשה את ניטה. די, זה משגע לי את המוח. נו, פשוט תעשי משחק. רגע. אין לי עוד אחד. אני רוצה את זה. לא בא לי זה. לא, פשוט בא לי את הכל. תראי משהו שנייה. מה זה אבל? לא זה. זה מה שהוא מצביע על. הדמויות שיש. בוא נעשה ניסיון עם מישהו. טוב. בוא נעשה מי שהכי בסוף. אני לא מכירה אותו. מה זה, דמות חדשה? כי לא היה לי אותו בטלוויזיה שלי. סולו. זה סולו, אני לבד. נכון. בוא נראה. הנה. עכשיו גילינו שסולו זה לבד. נכון? אבל הוא נראה טוב. נכון? בוא נראה. הוא ממש טוב. הוא גם מה? איך הוא הרג אותי? אז הוא לא הכי טוב כמו שהוא נראה. כי הוא הרג אותי בכמה דקות. לצאת. לא יודעת, מה שאת רוצה להפעיל. זהו, הוא הרג אותו בכמה שניות. קנאג'י. קנאג'י? שם בכלל ישראלי? לא. הוא האחרון שיצא. כן, הוא לפני האחרון דראקו. מה זה היה הדבר הזה? בוא נשמע את זה. עכשיו זה אחר. נזר זוהו. הנה ליון. איך אמברי היא אגדית עם חברים מהגדה שלי אומרים שהיא לא טובה. הנה ליון. שמעת שיר על ליון? כן. היי ליון. אתה יפי ופיור. סתם צוחק. עוד לך משהו שגיליתי? נכון, יש את הסימן זה. כן. קוראים לו סנדי. ולדריל, איפה אתה דריל? איפה דריל? איפה דריל? דריל. איפה דריל? ממא מיה, איפה דריל? הנה דריל. ותראי, לדריל יש את זה פה. ולא הבנתי. בוא נראה עוד פעם אותה עם זה. סנדי עם זה. זה אותו דבר. לא? מה זה? מה יש לו? בוא נשחק. אני לא רואה מה זה. נראה לי זה הכוכב הזה שיש לו שם, פשוט פה. בוא נשחק. דקה. מה זה? מו? מה זה הדבר הזה מו? דקה, מה הוא אומר? לא, זה לא. זה גם לא מקסים. לא, זה לא דבר.
רגע, אולי נעשה משהו אחר, ואז נעשה את זה שוב. בואו פשוט נעשה משחק. אז רק לא עושה שום קול. Don't mess with my crew. בוא נעשה ניסיון איתה. נראית יפה. מלודי קוראים לך. לא, שלא יהיה סולו רק. סולו, יצא לנו סולו. לא נורא. לא נורא שיצא לנו סולו. היי, זה האיש הזה של הסושי. נכון, לא גרוע. Yo-yo, stand by. עושה הכל יפה. Mic check. נראית טובה. וואי. היא טובה? מגש. זה היה. תתפסי את זה. One. Keep this moment on my mind. שרה יפה. אוי, עושה את זה. לא נורא. יש. קוראים לי לואיס, וקוראים לי גם מלודי, שם שלי מלודי. נו, תפסי. אתה כאן. את כאן? אני לא אהיה חברה שלך, שמעת אותי? מי שאני כן חברה, אז אני לא רוצה להיות חברה שלך. מי זה? לא יודעת. מה הוא עושה? אימא'לה. אימא'לה, באמת אימא'לה. מה זה, היית פה? אתה עדיין פה. מה? תבוסה. דירוג 2, יחסה. אבל היא טובה. נכון, אבל לא ניצחנו איתה. אז בוא נחפש מישהו. אבל היא עדיין טובה. אולי תנסי עם ליאון. תנסי. לא באים לנו. נראית טובה. הכבישים. צ'ארלי קוראים לה. צ'ארלי. בזוג, נו בזוג, לא בזוג. סולו. צלן לי סולו. עוד פעם. נראה לי שתמיד זה יהיה סולו. אולי נעשה משחק. דקה, בוא נראה. מה זה הדבר הזה? Distract and disarm. אוי. היא טובה? לא יודעת. היא טובה? לא, לא. היא לא טובה. Spin, swing and sucker swing. בוא נסיים. זה מה שאבא שלי נתן לנו. נו.